שיהיה לך כל כך רע, שתגיד לי כבר לא אכפת לי מזה שרע לי. כל כך, כי מתי רע לך? שאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי טוב. את אומרת, אני רוצה, אולי אני אהיה בריאה, אולי זה תגיד לי, כל כך רע לי, שאני כבר לא רוצה יותר להיות בריאה, כבר לא, כבר, גם אם אני אהיה בריאה זה לא ישמח אותי. כל כך רע לי, שגם אם תעשה אותי בריאה, אני כבר לא רוצה את זה. מהרוע, מהכאב, שאת אומרת, לא רוצה את הכאב, לא רוצה את הכאב הזה, את אומרת, אני כבר לא רוצה להיות קיימת, לא רוצה שום דבר, מבינה? עכשיו, הדבר הזה, אם את לוקחת אותו עד הסוף, הוא מאוד רע, התחושה, כאילו, כי את נהיה יותר רע ויותר רע ויותר רע, אבל אם את לוקחת את זה עד הסוף, את בעצם יוצאת בצד השני. הדלת של הגן עדן נמצאת בצד של הגיהנום, בקצה יש גיהנום, ובקצה שלו יש גן עדן, בדיוק בקצה. אבל אם אתה תצליח לעבור דרך הלהבות, תיכנס לגן עדן. אם תגיד, לא, לא, אני לא רוצה, לא רוצה, אוקיי, תשאר בחוץ, תשחק, תלחם באש. המפתח של הגן עדן, הדלת, נמצאת בצד של הגיהנום, בקצה השני. אתה חייב לעבור דרך הגיהנום לגן עדן. אני אסביר לך מה זה אומר. דרך הרוע, את נכנסת לחופש המוחלט. מה שטוב ברע, זה שהוא גורם לך לסנוע את הכל, ואם הוא מספיק לך, אז הוא גורם לך את זה יותר מהר, וכשאת שונאת את הכל, את בעצם אין לך שום ציפיות, ואז את אוהבת את הכל. מה הבנת בערך? עכשיו, איך אני יודע את זה? אני לא תכננתי את זה, זה פשוט קרה בעצמו. זה לא שמישהו אמר לי, תקשיב. אני פשוט היה לי רע, אז לא רציתי את זה, ואז היה לי יותר רע, ואז לא רציתי את זה, ואז היה לי יותר רע ולא רציתי את זה, ואז יותר רע ולא רציתי את זה, עד שהיה לי כל כך רע, שאמרת לי כבר לא רוצה שום דבר, אז לא, תראה, הכל טוב. עכשיו, אם רע לי ממשהו, הדרך לברוח, ואני לא מצליח לברוח מזה, הדרך שלי לברוח מזה, זה שפשוט אני עושה לעצמי עוד יותר רע. אז כבר אתה עושה לעצמי יותר, נגיד שרע לי ממשהו ואני רוצה לברוח ממנו, מאיזה מחשבה, נגיד שרע לי מאיזה מחשבה, מחשבה שאומרת, למה ככה וככה? אז איך אני בורח מזה? אני אומר, מה, רק זה רע? זה עוד יותר גרוע מזה, גם זה רע, וגם זה רע, וגם זה רע, לא, לא, לא רוצה שום דבר. אה, לא רוצה, לא עושה שום בעיה. תבינה, זה בדיוק אסטרטגיה הפוכה. תסביר לי מה זה. שאם אני ממש אסבול, יהיה לי רע, ואני לא אוכל להשתחרר מזה, אז כאילו להעצים את הרע. אוקיי, מה זה אומר? אני מסתדר איתו עד הסוף. להגדיל את התחושה שרע לי בתוכי. תתענגי. תתענגי מזה שרע לך. כאילו, תתענגי מהרוע. אז אם אני אתענג, אז אני כבר לא אסבול. אז זה נגיע עד הסוף. לא, אבל זה הסוף. זה הסוף. אין מעבר לזה. תקשיבי, יש לאהוב את הטוב, ויש לאהוב את הרע. אין מעבר ללאהוב את הרע. אפשר לאהוב את הטוב, ואת הרע סודים. והמקסימום זה לאהוב את... אתה רוצה לענות? תסתכל, אולי מישהו שרוצה... המקסימום שבן אדם יכול להגיע אליו ברמת החוויה, ברמת האהבה, המקסימום זה לאהוב את הרע. מעבר ללאהוב את הרע, אין מעבר לזה. את מבינה? אין מעבר לזה. עכשיו, עכשיו, מי אוהב את הרע בעיקרון? אלוהים. כאילו, למה אלוהים אוהב את הרע? כי הוא כאילו מחוץ לא טוב אלא, הוא אומר, אני אוהב גם את הטוב וגם את הרע. עכשיו, תסבירי מה הבנת מה זה, מה הבנת? שאני ארגיש רע, שעוד מה ארגיש רע ואני לא יכולה לצאת מזה. אז שאני אנסה לאהוב את הרע, זאת אומרת להיכנס בו כמה שיותר חזק, כמה שיותר... אבל מה זה אומר, אבל מה זה אומר לאהוב את הרע? מה את מבינה? נגיד לעצמי, נגיד... כאילו זה בדיוק הפוך מה שאת רגילה. מה את רגילה היום לעשות שקוראים לך רע? איזה מחשבה את מזדהית? היא מחשבה שאומרת מה? למה אני סובלת? או אני מנסה אולי אני אצא מזה ככה, אני מנסה להשתחרר. את מנסה להגיע לחופש. כן, את לא מתעללת בעצמך יותר. אוקיי. וכאן כאילו להגיד לעצמי, כן, רע לי מאוד, אני סובלת מאוד, זה מאוד גרוע. הכי גרוע שיש, לא יודע. אבל תנסי, לא. תנסי שזה כל כך, תקשיבי, תנסי להביא את התקשיבי. או שתברכי מהרע לטוב. תגידי, טוב, יש לך שתי אופציות. או שתגידי, תראה, זה לא באמת רע, זה לא משנה, זה אחד, זה פה, זה שם. אם זה חדש, אז אפשר. זה, אבל אם זה רע, אז כבר תשתמשי בו כדי להשתחרר לגמרי. תשתמשי בו כאילו, את תמיד מתלמדת שלא מספיק רע לך, נכון? אז הנה, יש הזדמנות. עכשיו, כן, עכשיו יש הזדמנות. שזה כל כך רע. שתשתמשי בו כמקפצה החוצה. תקשיבי, תראי, תביני משהו פשוט. בן אדם מוכן
לעבוד כל החודש בשביל לקבל משכורת, אוקיי? והוא עובד קשה, ונגיד הוא מעלים לו את המשכורת. הוא עובד עוד יותר קשה, ומעלים מאוד יותר על המשכורת, אוקיי? אבל יש לפעמים בן אדם שהעבודה שלו כל כך קשה, שלא משנה כמה משכורת ייתן לו, הוא לא ירצה יותר לעבוד. נכון? זאת אומרת, לפעמים הרע הוא כל כך רע, שאתה אומר, אני כבר לא רוצה יותר את הטוב בכלל. אתם מבינים את העיקרון? זאת אומרת, אתה מוכן לשאת את הרע, תמורת הטוב, אבל יש לפעמים רע שהוא כל כך גדול, זאת אומרת, אני כבר לא שווה לי הטוב הזה. נגיד, אתה עם איזה מערכת יחסי או משהו, וזה כל כך רע, המקום עבודה כל כך רע, שאתה אומר, כבר לא שווה לי הטוב שיש פה, לא רוצה, אני לא רוצה מוותר על הטוב. עכשיו, מתי אתה חופשי לגמרי בחוויה שלך, כשאתה לא רוצה להרגיש טוב? כשאתה לא רוצה להרגיש טוב. בן אדם שקם בבוקר, הוא לא חופשי. למה הוא לא חופשי? כי יש לו ציפייה להרגיש טוב. הוא אומר, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה זה, אני רוצה זה. עכשיו, אומרים לו, רגע, אבל יש גם דברים רעים בחיים שלך, אז מה הוא אומר? הוא אומר, נכון, אבל יש לו דברים טובים. עכשיו, אז אני אומר, כשיש לך דבר רע, יש לך שתי דרכי מילות. דרך מילות אחת זה לעשות לעשות לעצמך טוב. ואם את לא מצליחה לעשות לעצמך טוב, אז תשתמשי ברע כדי לחתוך את הקשר, את התלות הרגשית שלך לטוב. זאת אומרת, יש לך תלות, את כאילו עדיין מפנטזת על דברים טובים. ומקחי את הרע, תעצימי אותו, שיהיה לך כל כך רע שתגידי, לא רוצה את הדברים הטובים. ומה יקרה אם תצליחי לא לרצות את הדברים הטובים? אז השתחררת לגמרי. אז את בכלל חופשית. וכל המנטליות שלנו מושתתת על יום טוב, בוקר טוב, חג שמח, שנה טובה. אתה שטוף מוח מטוב. שבזכות זה יש רע בעולם. בזכות זה יש רע בעולם. אני לדוגמה די מזועזע מאנשים, נגיד שמברכים אותי, נגיד שתצליח, נגיד. מה זאת אומרת שתצליח? אני לא רוצה להצליח, אבל אתה מברך אותי שנצליח. אני טוב לי גם אם אני אקשה. מה, אתה מקלל אותי? אתה מנסים לשטוף לי את המוח שאני צריך להצליח? כשאתה קם בבוקר, למי אתה? אתה אומר בוקר טוב או בוקר רע? אומר בוקר טוב, אבל זה סוג של לימוד. אבל זה סוג, אני אסביר לך, יש פה שתי פרספקטיבות. תסתכלי, יש פה שתי פרספקטיבות. כשאני בא לפה לדוגמה, אני מתכנן שאני אצליח, אוקיי, שתצליחי להבין אותי וכו' וכו'. אבל יש פה שתי פרספקטיבות. השאלה היא פרספקטיבה חזקה יותר, או מינונים שלהם. פרספקטיבה אחת אומרת, הכל טוב לי תמיד. ככה, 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 אבל למה? כי אני טיפש, כי אני חכה, לא משנה, מה? הכל טוב לי תמיד, לא אכפת לי למה. יכול להיות שזה הכי גרוע, אבל לא אכפת לי, ככה טוב לי, בסדר? פרספקטיבה שנייה אומרת, לא, אני רוצה שיהיה לי טוב כזה ולא טוב כזה. אני רוצה שיהיה לי טוב אם אני בריא ולא טוב אם... כי אני רוצה להיות טוב של הבריא ולא טוב של החולה. עכשיו בוא ניתן דוגמה. נגיד שאני חולה. נגיד שאני חולה. ומישהו אומר לי רפואה שלמה. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. כשהייתי חולה כמה באות עולי, הייתי חולה. בעיה אחת שהייתי חולה. עכשיו, איך אני מול עצמי? מה אני עושה כשאני חולה כדי לטפל בזה שאני חולה? אני חולה. מה אכפת לי שאני חולה? מקסימום אימות קודם. בסדר? חולה. המקסימום יהיה לך כל כך כואב שאתה מתי. אז השתחרר כמה שנים לפני שחררו אותך. בסדר? עכשיו. כן, נו, אז כואב. בסדר, מה קרה? אז קרה לך? מקסימום לא תרצה יותר להיות קיים, ואז תהיה חופשי לגמרי. בסדר? לא מלחיץ. ואז מישהו בא ואומר לך שתהיה בריא. מה הוא בעצם מכניס לך לראש? עכשיו, מצד אחד זה טוב, כי אומר לך שתהיה בריא, כי אתה לא באמת רוצה להיות חולה, כי אני לוקח תרופה, אני מטפל בחלה. הסביבה לא רוצה שתהיה. כן, לא, נגיד ביחס אליך, אם אני חולה, אני כן לוקח תרופה, אם אני רעב, אני אוכל. אבל כשמישהו אומר לך, תהיה בריא, הוא בעצם גורם לך להזדהות עם מחשבה שאומרת, אוי ואוי שאתה חולה, זה לא טוב שאתה חולה, זה מאוד גרוע שאתה חולה, אם אתה זה, זה מאוד גרוע שאתה חולה. ואז אתה אומר, מה, זה כל כך גרוע שאני חולה, אז אני עוד יותר חולה. אני עוד יותר חולה מזה שאמרו לך שזה גרוע. עכשיו, אותו דבר בכל תחום. נגיד שמישהו הולך לבחינה ואומרים לו שתצליח. עכשיו, התחצת אותו. היית צריך להגיד לו, תקשיב, אם תקשה לו תצליח, זה טוב באותו מידה. אמרת לו, שתצכם, תעזב ותצליח. אוי ואבוי, אם אני לא אצליח. עכשיו, יש לזה את שני הצדדים. כי מצד המשחק שלנו, זה טוב שאתה אומר לו, תצליח, בהצלחה, יש את כל הטקסים. אבל אתה גם צריך שיהיה לך את ההיפוך. אתה צריך שיהיה לך את ההיפוך. עכשיו, שכל יום חופרים לך אהבה, אהבה, טוב, טוב, שיהיה לך טוב, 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 טוב. זה אומר, רגע, עכשיו, מה קורה לרע? אתה כאילו אומר לו, רק לא רע, רק לא רע, רק לא רע, רק לא רע. אבל הרע יבוא בכל מקרה. זה לא שאלו אותך. בכל מקרה יש חצי טוב, חצי רע. איך שלא צועב את זה, בסוף זה חצי חצי. לא יכול להיות יותר, זה חצי חצי.
אז ככל שאתה יותר שוטף את לך את המוח, אתה רוצה טוב, אז אתה יותר אחר כך סובל מזה שרע לך. עכשיו, אבל מה שאני אומר לך עכשיו, עוד פעם, יש פה שני קווי חשיבה. קו חשיבה אחד אומר, תברכי לטוב. כואב לך? תנסי למצוא פתרון, תנסי למצוא מה טוב בזה שכואב לך. בזכות זה שכואב לי, בזכות זה אני יכולה לנוח. בזכות זה שכואב לי, אני לא עובדת קשה, לא יודע מה. תמצאי מה טוב בזה. בזכות זה שכואב לי, אוהבים אותי יותר. בזכות זה שכואב לי, אני לא רצה. בזכות זה שכואב לי, תמצאי מה טוב. אז פרספקטיבה אחת, קחי את הרע, או שתברכי ממנו, או שתמצאי בו מה טוב. יש פרספקטיבה, זה שני, מה אמרנו? אמרנו שיש ארבע אפשרויות, אמרנו. או שתברכי מהרע, או שתאהבי את הכאב, או שתאהבי את זה שרע לך, או שתסבלי, נכון? עכשיו, אופציה אחת אומרת, את חולה, קחי תרופה. אופציה שנייה אומרת, את לא אוכל, התרופה לא עוזרת, תמצאי מה טוב. אוקיי, בזכות זה שאני, שכואב לי, בזכות זה יש לי יותר זמן לחשוב. בזכות זה יש לי זמן להתבוננות, בזכות זה יש לי זמן להיות עם עצמי, כי אם לא כואב לי, אני יותר עושה זה וזה וזה, ואז אני לא יכולה לחשוב. תמצאי מה טוב בזה שכואב לך. אפשר למצוא, את יכולה למצוא. כואב לי, בזכות זה אני יותר מודעת לעצמי, בזכות זה אני יותר שואל את עצמי שאלות פנימיות, בזכות זה אני יותר, אוקיי? ואם זה לא עובד לך, אז עכשיו תלכי לצד השני. עכשיו תאהבי את זה שרע לך. תגידי, כן, איזה כיף שרע לי, כי הרע גורם לך לא לרצות את הטוב היחסי, ואז את מגיעה לטוב המוחלט. מה את מבינה? שאם זה כאב חלש, אז שאני אנסה לצאת ממנו. אוקיי. אני אראה, ואם זה קצת יותר, אז לקחת תרופה או לראות מה טוב במה. מה טוב במחלה. מה טוב לדוגמה במחלה? מה טוב בזה שאת חולה? אתה יכול לנוח. צריך להתאמץ, לא יודעת. לא, אבל איזה... איך מתנקה? איזה דבר זה נותן לך הכי גדול שאת חולה? מה דבר טוב? שזה נותן לך זמן טוב עם עצמך. עזבי אותך. נגיד שהגוף שלך חולה סרטן, עזבי, שוב בריאות. מה זה טוב לך? שזה נותן לך זמן עם עצמך. מתי הפעם האחרונה שישבתי עם עצמך ושאלת עצמך למה אני חיה? כלום, אם אתה בריא, אתה כל היום עסוק ועובד ועושה בפעולות ופעולות ופעולות. אבל אם אתה חולה, שאלו לך, סטופ, שב, שב, אל תקום, שב, אתה לא יכול לשב. אז זאת אומרת, כאילו היקום מושיב את הפרנות, באמת, את לא הולכת לעבוד, לא הולכת להכין אוכל, לא הולכת את זה, כלום את לא עושה. עכשיו את שוכבת במיטה וחושבת, על מה אני אחשוב? לא יודע, תחשבי על מה לחשוב, בסדר? תחשבי למה את חיה, תחשבי מה את רוצה, תחשבי... כאילו זה כאילו תופסים אותך בידיים ומחשבי עם עצמך. רני, יפה, תפטרי את זה. זאת אומרת, הכאב הוא בעצם הזדמנות, כי את כמו מישהו, אם לא כואב לך, אז את כל היום עושה פעולות, עושה, נכון? אז אומרים לך, גברת, שבי, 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 קושרים, שבי, תחשבי מה את רוצה מעצמך. שבי, תשמעי MP3, לא יודע מה. שבי, תשמעי מוזיקה, מה את כל היום עובדת קשה? תנוחי, תרדי, אוקיי? עכשיו, ואם את לא מצליחה, ואם זה כל כך כואב, שאת אומרת, לא רוצה את זה, אז מה עושים? הלכת לכיוון של הרע, כאילו אפילו להגדיל אותו, לנסות. לא לנסות, תגדיל אותו. לנסות להתחבר לרע, לא יודעת, אני צריכה לתרגל את זה. אז אני, לא, אבל מה זאת אומרת לתרגל את זה? הכוונה היא, תשתמשי ברע הזה כדי להקטין את כל הדברים הטובים שיש בחיים שלך. זה כאילו מה שנקרא חשיבה שלילית, בסדר? כאילו קחי את הרע ותגידי, או, הנה עכשיו יש לי הזדמנות, בזכות זה אני עכשיו אסתכל רק על חצי הכוס הריקה. כאילו תתמקדי בחצי הכוס הריקה, עד שלא תראי בכלל את חצי הכוס המלאה, עד שתגידי, הרע הזה, שום דבר כבר לא שווה לי. אני לא רוצה, לא אכפת לי, אני, שתגידי למצב שיהיה לך כל כך רע, שתגידי, לא אכפת לי מהטוב שהיה לי עד היום, זה כבר לא נותן לי שום דבר, וגם לא אכפת לי מהטוב שיהיה לי אחר כך. תגידי, אני כבר לא רוצה טוב. תגידי, גם אם אלוהים עכשיו יבוא ויגיד לי, קחי טוב, אני לא רוצה. לא, לא רוצה. כל כך רע לי, שאני כבר לא רוצה שום דבר. אז מה יקרה? אני מקווה שאני אעבור לצד השני. לא, אבל אני מסביר לך, אני מסביר לך. כי תביני, מה הקצה? כשרע לך, בקצה, מה אתה אומר? אני לא רוצה כלום. זה, אם אתה לא רוצה, אז די. ואם אתה לא רוצה כלום, אז עכשיו אתה, עכשיו אתה בעצם רוצה גם את הרע וגם את הטוב וגם את הכל. זה בדיוק. אבל כשאתה מגיע למקום שאתה אומר, זה באמת, אבל לא אני רוצה. אבל איך אתה מביא את עצמך, איך אתה מגדיל, אני לא הצלחתי להגדיל לעצמי את האושר או להגדיל לעצמי את הסדר.
את כן מצליחה להגיד את האושר, כי את רודפת אחריו, זה קורה לי, זה לא זה אני בכלל, אני שם מרגישה שאני שם משהו. תקשיבי, למטבע יש שני צדדים, בסדר? בחשיבה, נגיד שעכשיו יש לך כאב, יש שלוש דרכים איך להסתכל עליו, או בצורה ניטרלית, להגיד לא משנה לי, או להגיד, או למצוא מה טוב בו, או למצוא מה רע בו, נכון? עכשיו, שאת שוכבת במיטה, עכשיו נגיד, איזה דבר רע נגיד קרה לך לאחרונה? יכול להיות תורת דרכים, יכול להיות פיתרו אותך כאב. יש לי בעיה במפרח, אני לא יכולה להתאמן. אוקיי, בוא אני אתן לך דוגמה מה טוב וזה שקוראים לך המפרח. אפשר להגדיל את זה לבעיה של... אני מסביר לך. נגיד שיש לך רכב, דוגמה, בסדר? ואת נהנית ממנו איזה כיף, רכב חדש וזה וזה, ואז יש לך תקלה. אתה אומר, טוב, למוסך. עוד תקלה. עכשיו תשמי עליו ככה, תשמי עליו ככה, לא רוצה את הרכב, זרוק אותו כך, מי רוצה את הרכב? קחו אותו ממני, נכון? עכשיו יש לך רכב, מה הרכב שלך? איך קוראים לו? גוף, נכון? לרעם את עובדת לפעמים? בשביל מי את עובדת בתכלס? בשביל הגוף או בשביל הנשמה? לא, בשביל הגוף או בשביל הנשמה. עכשיו את הולכת לבוקר לעבוד בשביל מי זה, בשביל הגוף או לא? לא, העבודה. אוקיי, סדר. אתה שם בשביל הנשמה. תקשיבי. בואי נניח שאת לא צריכה לאכול. נניח שעושים לך גוף חדש, לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, לא צריך לישון, לא צריך דירה, אין לו מחלות, אין לו כלום, בסדר? גוף שקוף. אין לו דרישות, אין לו כלום. את עדיין עובדת באותו עבודה? בדיוק. כל יום בבוקר באותו שעה הולכת לעבודה? לא. לא, נכון? היית עושה משהו אחר, היית הולכת יותר לים, היית עושה דברים אחרים, אתה זאת אומרת? אבל היית עושה מה שבא לך. העבודה שאתה הולך לעבוד, אתה לא בשביל הנשמה, אתה בשביל הגוף. אם הגוף לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, אין לו מחלות, לא צריך ביטוח כזה, אז זה לא למדת לעבוד. אתה לא בשביל הנשמה אני אלך לקרוא ספר, בשביל הנשמה אני אלך לשמוע מוזיקה, בשביל הנשמה אני אלך לא יודע מה לעשות, אוקיי? אתה עובד בשביל הגוף. זאת אומרת, החיים שלך מוקדשים לתחזק את הגוף. אבל מה קורה שלגוף יש דפק והגוף מספק לך הנאה? הוא מספק לך הנאה של אכילה, והנאה כזאת, והנאה כזאת, והנאה כזאת. אבל מה קורה פתאום? פתאום יש לך דפקט בגוף. נכון? עכשיו יש לך שתי אופציות. אופציה אחת להגיד, גוף יקר, אני עדיין אוהבת אותך למרות שיש לך דפקט, ואני עדיין אמשיך להשקיע בך, אמשיך לטפל בזה, ויש אופציה אחרת להגיד, לא אכפת לי כוח שאני אמות וזהו. להגיד, הגוף הזה כל כך גרוע, כל הזמן מחלות, כל הזמן כאילו. אני לא יכולה להגיד כזה דבר. אני לא יכולה את נמצאת, את על האמצע, את אומרת, אני לא שונאת אותו ולא אוהבת אותו, אני קצת שונא, קצת אוהבת, נכון? את גם כועסת על זה, את כאילו אומרת, זה גם מקולקל, אבל זה גם לא כל כך גרוע, נכון? ולכן את גם סובלת ממנו, ואתה נהנית ממנו. עובדתית, נכון? כן, אבל אני גם לא כועסת עליו, נגיד. אל תכעסי עליו, את לא צריכה לכעוס עליו, לא, אין מה לכעוס עליו. נכון. ברמה הרגשית, לפעמים את כל כך מתאכזבת, תקשיבי עוד פעם, יש ארבע, בסדר? אופציה אחת את אומרת, כואב לי, לא אכפת לי. בסדר? זה אופציה אחת. אני אתן לך את האופציות, אופציות. אופציה אחת, בסדר, כואב לי, מה אכפת לי? לא אכפת לי, כואב בריא, לא אכפת לי. זאת אומרת, זה זניח, זה לא אכפת לי. סביל? כן, לא סביל. זה, לא, אין לזה משמעות, זה כמו גזרו לי שיער. בסדר, פחות שיער, לא אכפת לי. אוקיי, זה ניטרלי. מקום שאת אומרת, אני גם אוהבת את זה, וגם שונאת את זה, אני מסתכלת על חצי הכוס המלאה ועל חצי הכוס הריקה. אני גם בריאה ביד השנייה, ואני גם חולה ביד הזאת. אני מרוצה מזה שאני בריאה ביד הזאת. אופציה נוספת אומרת, אני אוהב את הגוף, אני אסתכל רק על הדברים החיוביים, ואז אני אקטין את הדברים השליליים. האופציה נוספת אומרת, שזה מה שניסיתי להסביר לה, זה תעשי איפה, תסתכלי רק על הדברים השליליים. תחפשי את כל החסרונות שבגוף שלך, עד כדי כך שמבחינתך תגידי, לא אכפת לך אם הגוף הזה ימות. עכשיו, מה זה יביא אותך? לתחושה של חופש מהשיעבוד לגוף. את סובלת, במרכאות, כי את מאוהבת. מי את מאוהבת? בגוף. את קשורה אליו, אכפת לך ממנו, את דואגת לו, יש לך מטרות, יש לך שאיפות, את מאוהבת. אני חושב שאני אסנת אותו בגלל זה. עכשיו.